סיפרת לי שגרתם במשרד של אופה אמסטרדם, כן. לא, בהתחלה גרתם במקום אחר, נכון? לא. סתם איזה חדר. מה? את ואומה הלכתם? לא, זה גם כן, זה בכלל. זה היינו קודם באנטהופן, אחרי שהגענו שם, שאופה אמסטרדם לא היה, הוא לא נסע איתנו בחזרה. אז איפה הוא היה? בטרשטשטט היה צריך עוד לשאר. למה? שהדות היה בעיות ככה עם הגרמנים וההולנדים והכל. זה סיפור אחר. אבל הוא יישאר עם אשתו שם, ואימא שלי נסעה ל... ואת אין. מי נשאר עם אשתו? הדוד? הדוד. כן, הדוד עם אשתו, כן. אבל אמי לקחה אותנו שלושה ילדים של הדוד. ואת הסבא ספיר להולנד. ושהיינו כמה זמן באיינדהופן, בבנייני פיליפס, פינגבאום. ואחר כך היינו כמה ימים שחברים של, או מכירים של אופה ואומה אמסטרדם, לקחו אותנו, לא יהודים, לקחו אותנו לבית שלהם, אבל אחרי שבוע אמי ואני הלכו לישון בבניין של אופה אמסטרדם, בבית של משרד של שלו באמסטרדם שהיה ריק. וישנו על איזה, היה לנו איזה מיטה ככה שיש ככה למטה, ככה, ועל זה יש עוד איזה מזרון, אז אחד ישנה על חלק אחד והשנייה בחלק השני. למה נלכתם לשם? שרצינו לא להיות אצל האנשים האלו ככה ש... רגע, ויאנקה ואיסטרם היו שרוש? עוד כמה ימים, היו עוד כמה זמן עד שהיה לנו משהו. אני לא זוכרת בדיוק כמה זמן זה צריך לשאול יאנקה. הם היו עוד. ואז איסטרם ויאנקה הצטרפו אליכם? כן. ואז זה היה התקופה שאייספרנט ישן בארון? בארון, כן, אבל זה כן. שלא היה לנו 4 שנים עם דירה, ורק מפני שאבי היה צריך את המשרד שלו. ושבמשרד ולמטה, במכתיב, היה... החימום, ההסקה המרכזית, חדר גדול, והיה איזו ערימה עם בצלים. בצל, בצל, בצל. ומה היה לתחת הבצל? את כל הקלסרים של אופה אמסטרדם, של הקליינטים שלו. אוי, זה מזל. מישהו שם את כל ככה, את כל הקלסרים שם ומעל זה. אז אתם גרתם במרתף? לא, אנחנו דווקא למעלה, למעלה. אוקיי. לא, בכלל לא במרתף, למעלה, למעלה. ושם היו בהתחלה ממש דירה נראה, בעצם נחמדת עם 3.5 חדרים. לא, 4 חדרים, ומטבח, והכל היה.
ומקלחת והכל, וכל יום, כל שנה אבי היה צריך יותר, הוא היה נוטריון, נוטרס. ספיר זה שם ידוע. כן. ועכשיו זה עוד ספיר. כן. זה אחי, והבן שלו, הבן, אחי אפילו בפנסיה כבר, רב ניסמן, וה... אני חושב שאני פעם הייתי אצלהם לאיזשהו עניין. כן, בווסט-אנדה. איפה ההולד, איפה נירלנד סבנק. היה. אוקיי. בנק. את מתכוונת לשם... סטאטהרדסקאר, פרדריקספליין. כן, בדיוק, פרדריקספליין. ווסט-אנדה איז פן... ווסט-אנדה פן פרדריקספליין, טוטה פן וואוסטראט. יא. Dat stukje heet West-Einde. Ja. En daar was de galerij. Dat ken je helemaal niet, want toen ik in Holland was de eerste keer, was het afgebroken helemaal. Ja, ik heb dat niet meegemaakt. Nee, kun je niet meegemaakt hebben. Ze moet komen blijven voor je Mila gala. Even. היא גרה ב... ליד... איך קוראים? היא גרה במאוריצקאדה. לא, זה... ליד אוסטרפארק. לא, זה... כן, אני כבר לא מכירה את השכונה.